כל ראשי ליכוד ונציג ראש הממשלה הגיע לכאן וגם התחייב, ראש לשכתו דאז הגיע והתחייב לבנות את השכונה, הכל בהקפאה. ולכן חייבים פה להזיז את הדברים. אנחנו חייבים לחזק את ההתיישבות הזאת, ולחזק התיישבות זה קודם כל הבנייה. ואני לצערי רואה פה הקפאה במקום בנייה. ולכן צריך לחשוב מה אני אותם לא משלה את עצמי, וכרגע כמו שאמרתי, אני אומר את זה על השולחן, ריבונות לפחות לעת עתה זה נושא שירד מהפרק וחייבים להתמקד בבנייה, בחיזוק ההתיישבות, גם אזור תעשייה וגם מאגרי מים ותשתיות חשמל, חייבים להמשיך בחיזוק מכל, גם ברמת התשתיות, גם תעסוקה וגם הבנייה. לרחתי הדרך הנכונה להזיז את הדברים, מה שראינו אצל ראש הממשלה, הדבר היחידי שעובד זה המחאה. ראיתי את החסידי ברסלב מצטרפים פעם אחת להפגנה בבלפור, באותו לילה, באותו ערב הקימו ועדה מיוחדת לבחון ולתת להם אלטרנטיבות. עד שימין לא יצא להפגנה נגד נתניהו, עד שיוש התיישבות לא תצא להפגנה, כלום לא יזוז. אם רוצים להזיז משהו, חייבים לצאת. הימין חייב גם להבין. המקרה כמו החלת ריבונות זה קו פרשת המים.